קלירטוק, שאני ממש אוהב את השם הזה, כי זה כזה כמו טיקטוק, אז קל לזכור את זה, קלירטוק. שמע, זה באמת מגיע פה עם סיפור, אני לא יודע עוד כמה זמן נשאר לנו, יש לנו זמן. אבל זה מגיע עם סיפור באמת גם אישי שלי, אני בן אדם שהוא מאוד מאוד גלובלי כזה, אתה יודע, אני תחשוב, נולדתי בברית המועצות, עברתי לישראל, מישראל עברתי לגרמניה כשהייתי בגן, שם עשיתי כיתה א', משם הייתי בעוד כמה מדינות, אחרי צבא גרתי בקנדה, אחר כך בתאילנד, אז מאוד מאוד כזה, כן, אני בן אדם מאוד מאוד גלובלי, והעניין הוא שאני גם לא למדתי בבית ספר, כשהייתי בבית ספר בתיכון, אני אספר סוד קטן, אני חודשיים לפני כיתה י' פרשתי מהבית ספר, לא המשכתי בזה, ואז כן השלמתי 12 שנות לימוד בסוף השירות הצבאי. אבל אנגלית, מה ידעתי? ידעתי קצת אתה יודע, מוזיקה, טלוויזיה וזה, אבל לא באמת ידעתי אנגלית. רק למדתי באמת אנגלית כשהגעתי לקנדה. ואז הייתה לי שם חברה, ואז כזה, ממש בשטח התחלתי באמת ללמוד אנגלית. עכשיו, זה הכל מתקשר לזה שבסופו של דבר גם יש לנו, אתה יודע, חברה גלובלית שעובדת כזה רק בחול. עכשיו, מה הבסיס לכל זה? לדעת אנגלית, זה הבסיס לזה. באמת, פשוט לדעת אנגלית, כי ברגע שאתה יודע אנגלית, יש לך הרבה יותר חשיפה, אתה רוצה ללמוד עכשיו דברים, היוטיוב מפוצץ בקורסים ומה שאתה לא רוצה, או פודקאסטים, אז יש לך מלא מלא מידע, איך ללמוד את הדברים, כלים, גם כן, הכלים הכי טובים הם באנגלית. אז זה מתקשר בסופו של דבר לזה, שבסוף אני, לא יודע, האג'נדה שלי, השליחות שלי לדבר הזה, זה באמת לקחת בעיקר גם ילדים, לא משנה גם באיזה גיל הם, לא משנה, גם הם לא יודעים בכלל אנגלית, אז יצרנו פה קונספט ממש יפה, של המורות שלנו הן לא ישראליות, הן מאסיה, בעיקר מהפיליפינים, בחנו אותם, אנחנו בוחנים עדיין, כאילו כל מורה חדשה שמגיעה או מורה, שגם ממש עד לרמה של המבטא, הרבה פוחדים מזה שיהיה להם מבטא וכאילו לא יבינו וזה, אז לא. אנחנו לוקחים רק מורות שהרבה מהם חושבים שהן בריטיות, כאילו הם למדו מאנגליה, אבל זה קטע קצת עם פיליפינים, הם באמת טובים באנגלית. ואז הקונספט הוא כזה, פשוט לוקחים אותך, זורקים אותך לתוך המים. כמו שלי היה כשאני הגעתי לקנדה ואני ידעתי בסיס, מאוד מאוד בסיס, אז זה בדיוק אותו קונספט של לזרוק את הילד לתוך המים, גם מבוגרים אצלנו, גם כן עושים, ויש לנו תוכניות, כאילו תוכניות שלמות, קורסים שלמים, גם כן עושים את ההתאמה גם כן לילד, כי יש דברים שהילד הוא יותר טוב בהם, יש דברים שהוא פחות טוב בהם, וחלק מזה זה גם לבנות את הביטחון העצמי שלו. כי לאן בסוף זה מוביל? זה מוביל לזה שבסוף הילד כשהוא יגדל, הוא יגיע לרעיון עבודה, כנראה בזום, באיזה חברת הייטק, אז הוא צריך לדעת איך לעמוד מול המצלמה, שזה מה שקורה אצלנו בשיעורים, אתה עומד מול המצלמה, אתה רואה את עצמך, אתה רואה איך אתה מדבר, אתה רואה את המורה, צריך לדעת לעשות את השיחה, רמת השיחה, לדעת איך להסביר לעצמך, אז כבר תחשוב אם הילד שהוא בן 10 עכשיו הוא יעשה את זה, כשהוא יגיע לאחרי צבא, הוא כבר לא יהיה לו, הוא לא כזה יתבייש, יהיה לו את הביטחון העצמי כאילו לעשות את זה. רעיון מדהים. איך אתה מוצא את המורות? יש לנו, זה התחיל מעובדת שלנו, עובדת ג'ין, יש לנו את עובדת ג'ין, שהיא בעצמה הייתה גם מורה לאנגלית, היא הייתה עושה את זה בפיליפינים, והיא עבדה אצלנו גם על תוכן, בעיקר תוכן, היא הייתה גם מנהלת תוכן. בפיצ'ר דיגיטל? כן, בפיצ'ר דיגיטל, בעיקר גם כן עבור הפעילות של הלינק בילדינג למשל, אז שם היא כזה ניהלה את כל התכנים והכל, ואז זה הגיע מהשותף שלי דימה, שבסוף כעבור כמה שנים שכבר עובד איתנו וזהו, הוא כבר דיבר איתה והכל, ויאללה, הם סגרו שבואי נעשה קורס כזה דיגיטלי אונליין, היא הלכה ויצרה לזה, אתה יודע, ממש מצגות והכל, תוכנית שלמה, לקחנו לפיילוט בהתחלה, עשינו פיילוט, לקחנו את אחותו של דימה, נטלי, שהיא לקחה את הילדים שלה, יש לה 2 ילדים, עשינו את הפיילוט הזה, היה מדהים, הילדים אהבו, ההורים אהבו, ואז המשכנו, הבאנו עוד חברים, עשו את זה גם כן. מדהים. תראה, בגדול שיעור בארץ, אני חושב, עולה 150, 200 שקלים למורה לאנגלית. נכון, 120, 150, נכון, ויכול גם להגיע ל-180. אני לא בא לזלזל בזה, אגב, חס וחלילה, כי באמת, בדרך כלל זה גם שיעורים שהם כזה פיזיים אולי, גם נגיד למשל, פרונטליים כזה יותר, ואז אנחנו מדברים על ישראל, שמע, הכל יקר פה, הכל יקר פה. אז בסדר, ואני יכול להבין את זה באמת, אבל אנחנו פשוט מגיעים בקונספט שהוא אחר לגמרי, המורה היא לא ישראלית בכלל, כאילו, תחשוב גם על זה, אתה מדבר עם מישהי מחוץ לארץ, הכל מאוד מרגיש כזה, מאוד מאוד שונה, אז כן, ואז שיעור אצלנו בסופו של דבר ב-25 שקל, כאילו, וואו, לשיעור. 25 שקל. אם אתה לוקח את החבילה של 3 חודשים, למשל, אתה סוגר את זה,
אז אתה מקבל את זה ב-25 שקל לשיעור. אפשר גם כן, יש שיעור ניסיון בחינם, אגב, דרך השיעור ניסיון הזה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים את התלמיד, מה הרמה שלו ומה הוא צריך, מה ההתאמה שהוא צריך. ואז אחרי כל שיעור, המורה שולחת במייל, אם אתה הורה, אז היא שולחת להורה, את הסיכום של השיעור, על מה היה צריך, כאילו, על מה צריך יותר לעבוד איתו, כזה מין סיכום כזה של הדברים, כך שגם כן ההורה מעורב בזה, מעורב בתהליך, וזהו, אז ממשיכים. ואתה רואה שיש התמדה, הילדים בעצם נכנסים לשיעור וכמה חודשים רצים עם זה? איך זה עובד, כאילו? יש ויש, באמת שיש ויש. יש ילדים שבאמת הם, קודם כל הם פשוט אוהבים את זה, ואז הם מחכים לזה, נהנים ורוצים מזה. להגיע. כן? זה צריך להיות הנאה. נכון, ויש כאלה יש פשוט ילדים שהם גם כן, אגב, מאוד עמוסים גם. יש להם באמת הרבה עומס, יש להם גם לימודים, יש להם גם חברים, ומלא חוגים גם כן אחרים, ואז יש להם הרבה עומס, ושם מה שחשוב זה ההורה שיהיה באמת מלמעלה, וידחוף את הילד, אז יש גם כאלה, אתה יודע, שמגיעים בהתחלה ביחד, ממש אתה רואה את ההורה, מסדר את המצלמה כזה, וזה, דואג, ואז הוא יוצא מהחדר. עכשיו חשבתי על זה, תחשוב, יש גם מבחנים, הילדים לומדים בבית ספר אנגלית, ואז יש להם מבחן, עוברים גם על המבחנים? כן, הם יכולים להביא חומרים ממש מהבית ספר, מה קשה להם עכשיו, present progressive, ממש ברמה כזאת, ואז המורה עוברת על זה איתו. זה מושלם. כן. או גם מבוגרים שעכשיו רוצים ללמוד תואר ראשון, מנהל עסקים, ואז צריך שם אנגלית, קצת ביזנס. מבחן אמירם, כל הדברים האלה. כן, כן, אז יש לנו גם תוכניות לזה גם כן, כאילו לאנגלית עסקית.